שלום חברים, אני בפעילות קידום מחירות לערכה שלי, ופתאום ניגשת אליי דוקטור מלניק ברנט, ואומרת לי, היי, ראיתי אותך בטלוויזיה. ואז אמרתי לה, מה את חושבת על ערכת הבלונים שלי? ובוא נשמע ממנה. אני חושבת שזו המצאה גאונית, מאוד מאוד יצירתית. אני חושבת שהיא מתאימה לכל ילד שהוא עבר את גיל החמש בגן, שהוא יכול להפיק ממנה גם יצירתיות, גם משפחתיות, וגם לשחק עם ילדים במשפחה, ולהתרחק מהטלוויזיה קצת, וליהנות בחיק המשפחה. אני חושבת שהוא יכול ליצור מהערכה הזאת הרבה צורות, וכמו ציור, לעשות מזה גם ציורים, גם צורות, ואני חושבת שזה דבר נפלא לכל ילדי העולם, בכל התפוצות, לא רק בישראל, בכל מקום בעולם. אני חושבת שקצת להתרחק מהאייפון והאייפד ומהטלוויזיה, ולשבת קצת בחיק המשפחה, ולעשות קצת יצירה. אז שיהיה שנה טובה לכולם, שנת בריאות, וקצת לאכול תפוח בדבש. אז תודה רבה, זאת המלצה נהדרת, ואנחנו נתראה בסרטונים הבאים.